פרק א', משנה ד'. היה אחד עושה כיכר בבדה ושניים אין עושים, או שניים עושים ואחד אינו עושה, אין חושים להם אלא לצורכן. עד כאילו משלושה ועד תשעה. היו עשרה. אז עד כאן. אז אתמול קראנו את רבנו עבדיה. מה הכוונה עד כאילו משלושה ועד תשעה? כלומר, שגם זה שאמרנו... גם חסר אחד, גם יש לנו שמונה. שמונה כן, ואחד לא עושה, לא חושב של אחרות. ככה הבין את השפת יום טוב, את הרבנו עבדיה מברטנורה, כן. אז באמת, השאלה כאן עונה מאליה, כמו ששאלנו אתמול. הרי אם יש שלושה אילנות בלבד, בתוך שטח של בית שיער, אז חורשים את כל הבית שיער בשבילם. אז למה אם יש חמישה אילנות, ושלושה עושים ושניים לא עושים, אז לא יחרשו את כל הבית שיער בשבילם? מה זה משנה שיש עוד שניים? מה השאלה? זה מה שכל המפרשים פה שואלים על התוספות יום טוב אומר, זה תמיהה רבתי. תימה, אם נשארו שמונה, והנה משלושה, שכל אחד עושה כיכר, למה לא יחרוש כל הבית שיער בשבילה? כמו אם אין בבית שיער אלא שלושה בלבד. מה אכפת לי שיש פה עוד ארבעה שלא עושים? אז הראשון לציון כותב, כאן בפירוש הראשון לציון, מביא את זה בשם הרמז. מי הראשון לציון? נראה לי שזה של האור החיים הקדוש. אולי... קורא נבדוק. אבל ישר, מה? אולי אני קורא? טוב. מהגאון, רבי ישעיה ברלין, פיק. רבי ישעיה פיק. זה זה שחיבר את המסורת הש"ס. גאון גדול היה. אז הוא כותב, הוא מביא בשם הרמז, זה רבי משה זקוט, ש... הוא היה קשור לארי? היה מקובל, גדול, בפני עצמו, היה במנטובה, הוא לא היה בארץ ישראל. מנטובה? מנטובה? ביוון. מונטה. אז הוא כותב, דקול היכה, זה פירוש מחודש, אבל ככה הוא כותב. אתמול באמת שאמרנו את זה ככה בסברה. אבל בוא נראה מה שהוא כותב. כל היכה, כל מקום, דאיקה אחד, דאינו עושה, אין חורשים. זאת אומרת, אם יש שלושה עושים, אבל יש פה עוד אחד שלא עושה, לא חורשים. וזה חוטא אחד והבן טובה הרבה. ועל זה צודק המשל, טוב היעדר הטוב, ממציאות הרע. עדיף שלא יהיה טוב היעדר הטוב. עדיף שיש שתיים טובים ממציאות הרע. מה ששלוש אחד לא טוב. יש שלוש, שלושה עושים, ואין פה את האחד הזה שמפריע, זה היה עדיף מאשר שיש פה שלושה טובים ועוד אחד קוץ לידם. זה כמו אוהל רשע ואוהל שכנו. אבל זה לא מתלבש. אנחנו צריכים להבין את זה בסברה. לא, בשביל שיהיה שלושה, שלושה טובים, אשר שבעה טובים ואחד לא טוב. למה? מה אתה מבין בסברה? מה? אנחנו צריכים הרי להבין למה מותר לחרוש כל בית שיער בשבילם? בגלל שהיניקה שלהם היא גם כן מכל השדה. אז מה זה משנה? אם יש פה שלושה שעושים, ויש פה עוד חמישה שלא עושים, אז מה פתאום השלושה האלו שעושים, הם לא יונקים מכל הבית שיער? לא. זהו, בדיוק ככה. הם לא יונקים מכל הבית שיער, ולכן אסור לך לחרוש את כל הבית שיער בשבילה. זו סברה פשוטה. כן, אבל... ככה אתמול אמרנו את זה. אני לא הבנתי מה זה טוב, היעדר הטוב מציאות הרע. אני לא הבנתי. לא ברור לי, לא חד. כן, אני יודע, גם לי לא חד. מה? אבל את הסברה פה הבנתי. בסדר. השאלה מה עדיף, שיהיה לך שלושה טובים, או למשל, שבעה טובים ואחד לא טוב. שבעה טובים ואחד לא טוב. זה מחלה, עדיף שיהיו שלושה טובים בלי החדרה. מה, מה, עדיף שמה? עדיף שמה? שבעה טובים ואחד לא טוב. עדיף שלושה טובים בלבד. כן, מאשר שבעה טובים ואחד לא טוב. נכון. כן, נכון. אשר אחד לא טוב. אבל לא ברור. אבל אשר אחד לא טוב, הוא לא יכול לחרוש. בואו נסביר להם כמה קורה. בגש. אתה לא יכול לחרוש את כל הבית שיער בשבילה, בגלל שיש פה אילנות נוספים שגם הם יונקים מכל הבית שיער. אבל המושג שכבודו אמר, עדיף היעדר הטוב ממציאות הרע, זה לא אומר מה שאתה אומר. לא, רוצים להעמיד את המסר, זה לא אומר. הפירוש הוא, עדיף
יש פה הרי אמרנו, חמישה שעושים טוב, ועוד אחד שלא עושה, אז זה הורס. אז אני אומר, אתה יודע מה? טוב והעדר הטוב, היית מוריד את השניים הנוספים האלו, ממציאות הרע, ממה שיש פה חמישה טובים ועוד אחד רע. עדיף. זה עונה, אבל לא חלק חלק. טוב. זה נתן מה שנראה לי. שאתה לא אומר, לא, תגיד אמן, תתפש. אמן, אני רוצה להבין אם אני מקבל דעתך או לא. טוב, העדר הטוב. מציאות רק. זה קצת כן, אבל אני לא מכיר. כל הכבוד לשבע, כאילו שיהיה לך שבע. קצת שובה. אז טוב היה שלא יהיה הטוב הזה, שלא יהיה. ממה שיש אותם, אבל יש פה גם רע, יש פה מציאות רע, יש פה מציאות של אילנות שהם לא עושים. זה מה שנקרא רע. טוב, היעדר הטוב היא מציאות הרע. רגע, היעדר הטוב הכוונה כלום. טוב. מה לא? לא, היעדר. זה חסר, לא. אם אין כלום אז פשוט, אז מה טוב? מה טוב? אני רוצה להגיד שהיה עדיף שיהיה פה רק שלושה אילנות בלבד. טוב. שלושה אילנות אבל טובים. טוב. מאשר שיש פה חמישה טובים, אבל יש פה עוד שניים לא טובים. היעדר, אז פה בנקודה שלנו, היעדר זה לא הכוונה לגמרי הם, אלא חיסרון. נכון. חיסרון. עדיין, עוד לא. עוד החלק. טוב, זה המובן אבל, זה הכוונה. בסדר. בכל אופן, ראיתי שבפירוש תפארת ישראל, אז הוא מפרש את רבנו עובדיה, לא כמו שהבנו אתמול. ואז מתשקוט הארץ. הוא אומר שהנה חינמי, הנה חינמי, אם יש שלושה עושים, אז גם אם יהיה עוד שלושה שלא עושים, זה לא מעניין אותי. מה שאנחנו רצינו להגיד, מה שהמשנה אמרה, עד שיהיו מי שלושה ועד תשעה, הכוונה שאם היו ארבעה אילנות, חמישה אילנות, אז הייתי אומר, אולי כשיש חמישה אילנות, אז לא צריך שיהיה... שיהיו עושים כיכר גדולה של 60 עליהם באיטלקי, אולי. לכן בא התנא ואומר, לא, תדע לך, משלושה ועד תשעה, תמיד צריך שיהיו שלושה אילנות שעושים כיכר גדולה של 60 עליהם באיטלקי. עד עשרה. כשאתה מגיע לעשרה, אפילו אם העשרה אלו לא עושים, מותר לחרוש את כל הביצה בשבילם. זה פירוש מסתדר, הכי מובן. הכי מובן. ואז לא צריכים להיכנס לדיוקים כמו שאמרנו אתמול. אם יש שלושה אילנות שעושים, אתה אומר שחורשים כל ביצה בשבילם. אם יש ארבעה אילנות שמתוכם רק שלושה עושים, לא יחרשו. מה פתאום? למה? אז נדחקנו בזה. לפי הפירוש שלו, זה לא הכוונה בכלל. לא על דעתנו להגיד שאם יש שלושה אילנות שעושים ואחד לא עושה, אז שיהיה אסור לחרוש. לא, התכוונו להגיד שתדע לך, שהמספר הזה שאנחנו אומרים שצריך שיהיו שלושה אילנות שעושים את השיעור הזה של הכיכר גבלה, אז גם אם יהיה פה תשעה אילנות, אז לא תחשוב, יש פה תשעה אילנות, טוב, זהו, תשעה אילנות, לא צריך שיעשו כיכר גבלה. לא, מה זה משנה? משלושה ועד תשעה, תמיד צריך שיהיו שלושה אילנות שעושים כיכר גבלה של שם לב איטלקי. מעשרה בערך, לא צריך בכלל שיעשו. שיעשו אפילו שיעור קצת, שיעור קטן, זה גם... מה היגיון? איפה היגיון? למה לא? נוגד כל היגיון דברים. למה לא נוגד כל היגיון? איך? מה איך? מה הקשר עם מי שעשרה והם לא עושים? זה המשנה אומרת. המשנה אומרת, עשרה זה... מה? עשרה... אתה לא נכנס להבין אותו, מה? לא, אבל זה המשנה אומרת. היו עשרה, מאה עשרה ולמעלה, בין עושים, בין שאינם עושים, חורשים כל ביצה בשבילה. למה? למה? כיוון שהיניקה שלהם מתפרסת על כל הביצה. טוב, אז זה סגרנו פה, של אתמול. אמרנו שאם יש שמונה ושבע עושים, אחד לא עושה גם בחורשים. זה פירוש שהסביר התוספות יום טוב בדברי רבנו עובדיה מברטנורא, וכל המפרשים שאלו עליו, איך זה יכול להיות? זה מה ששאלנו אתמול. אבל עכשיו הסברנו פירוש חדש, שהתנא לא, התנא באמת לא התכוון להגיד כזה דבר. באמת אם יש ארבעה עושים, עוד חמישה לא עושים, מותר לך לחרוש את כל הביצה בשבילה. אז מה אתה נתכוון להגיד? שמשלושה ועד תשעה, תמיד צריך שיהיו מתוכם שלושה שעושים כל,
כיכר גדולה של שישים אני בית השם. שלושה עושים מספיק. כן, שלושה עושים מספיק. אבל למה נקלת ארבעה וחמישה? לא נקלת ארבעה וחמישה, אז אני נקלת. אתה נאמר, מי שלושה ועד תשעה. תדע לך, מי שלושה ועד תשעה, תמיד צריך שיהיו שלושה אילנות שעושים. הלאה. שנאמר, עכשיו אנחנו מתחילים. כל אחד בפני עצמו, או שבשלושתם ביחד. דיברנו על זה אתמול, מחלוקת. לא, שוב, בקיצור. בין הרמב״ם לבין עובדיהם ברכנובה והרש. לדעת הרמב״ם, שלושתם יחד יעשו. המסקנה? לדעת הרש, כל אחד צריך לעשות. המסקנה? כך נשאר כאן, אם צריכים? זה לא צריך היום, עיינו. אמרתי לך, מה המסקנה? לדעת הרמב״ם... אין מסקנה. הנה, לדעת הרמב״ם, לא צריך. שלושתם שיעשו. המסקנה מהרחה. שלושתם, שלושתם, כאילו מספיק. לא מספיק לך? אבל יש לה עוד אחת שאומר שכל אחד מפני עצמו. אין סוף לדבר על המחלקות. אז אבא שורה אחרונה, מה הוא קובע פה? אה? בסדר. הלאה, שנאמר, בכבוד, דניאל. שנאמר בחריש. שנאמר בחריש ובקצה תשבות. אין צורך, אין צורך לומר בחריש. חריש וקצין של שביעית? של שביעית, אלא חריש של ערב שביעית, שהוא נכנס בשביעית. וקציר של שביעית, שהוא יוצא למוצאי שביעית, רבי ישמעאל אומר, מה חריש רשות, אף קציר רשות. יצא קציר העומר. תביא לי, חומש. בפסוק כתוב, בפרשת כי תישא. ששת ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות. מה זה בחריש ובקציר תשבות? מתי צריך לשבות? ששת ימים תעבוד. בשבת. וביום השביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות. מה מדבר פה על שבת? ברור. לא כתוב ששת ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות. בחריש ובקציר תשבות. השביעית. למה צריך להגיד? לא, לא. השביעית. ימים אומר. ששת ימים. מה זה קשור? מה זה קשור חריש וחריש וקציר? למה רק בחריש וקציר צריך לשבות? לאן כל זה צריך לשבות? מה חריש וקציר? מה אתה רוצה לדבר על שבת? מה אתה רוצה לשבית? רגע, שביעית, שביעית גם קראת שבת? אתה רוצה להכניס לי לסוד, עכשיו פשט. לא, זה פשט. זה לא פשט. מה אתה מכניס? פשט. ששת ימים תעבוד. וביום השביעי תשבות. ממה לשבות? כל מלאכה. חריש וקציר. לא. כל מלאכה. כללי. בהכל. אז למה כתוב עוד הפעם? בחריש ובקציר תשבות. בחיים עושה פעם ועוד משהו. מה? בחיים, לא, לא, לא. אתה חושב שמיטה. מה אתה מדבר על שעמים ואתה משבת? לא היית במרק כאן שעמדנו? זה אשר. בחיים, חרישה וחריש וקציר. אולי בעוד יותר חמור אולי. יש. אולי. אחד מהי"ג מידות שהתורה נדרשת, זה אם אין לו עניין לגופו, אז תשנה אותו עניין לדבר אחר. זאת אומרת, אם יש לי פסוק, ואני לא מבין למה הפסוק הזה נכתב, הפסוק הזה לכאורה לא צריך אותו לעניינו, אז אני אומר, בטח הפסוק בא ללמד אותי הלכה אחרת. כאן, אני לא צריך את הפסוק הזה להגיד שבשבת אסור לעשות מלאכה. זה כבר נאמר בתורה, ששת ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך, וביום השביעי שבת להשם אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך ובתך ועבדך ועבדתך. כבר למדנו. אז בשביל מה התורה כתבה עוד הפעם, ששת ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות? למה כתבה עוד הפעם בחריש ובקציר תשבות? אז בא, אם לא עניין, אני לא יכול להגיד שזה קשור לשבת, אז אני לוקח את זה לשביעית, לשמיטה. זה רמז. אם אין לו עניין לגופו, תשנה את זה העניין לדבר אחר. אז אני לומד לשמיטה. אבל גם לגבי שמיטה אני לא צריך את הפסוק הזה. כי גם בשמיטה התורה אמרה, ששנית תזרע שדך, ובשנה השביעית שנת שבתון יהיה לארץ. שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור. אז למה התורה כתבה עוד הפעם בחריש ובקציר תשבות? על כורחך. זה בא ללמד אותי על החריש של ערב שביעית. ועל הקציר של מוצאי שביעית. שבהם צריך לנהוג תוספת שביעית. למה הזכיר את זה בשבת? ככה למד רבי עקיבא. למה הזכיר את זה בשבת? למה יש רמזים? רבי עקיבא ידע למה, אנחנו לא יודעים, אבל רבי עקיבא ידע. רגע, הזכיר את זה בשבת, ואתה לא עומד מהחריש ובקציר תשבות לגבי שבת בכלל, אין שום קשר בלפליים.
פלא פלאי פלאי. לדעת רבי עקיבא, לדעת רבי עקיבא לא לומדים. לא הבנתי. עוד דבר אתה מתווכח. אז מה לבדתי פה? באתי פה בשביל לשתות... לדעת רבי עקיבא, זה מה שאנחנו באמת לומדים. רבי ישמעאל חולק על רבי עקיבא. רבי ישמעאל... עשיתי. תעשה את הקודם. רבי ישמעאל חולק על רבי עקיבא. רבי ישמעאל אומר, באמת הפסוק בא ללמד אותנו על שבת. אז מאיפה נלמד שצריך להוסיף מחול על הקודש בשביעית? הלכה למשה מסיני. זה נאמר למשה בסיני, אבל בעל פה. יש דברים שנאמרו למשה בעל פה, יש דברים שנאמרו למשה בכתב. זה נאמר למשה בעל פה, שצריך להוסיף מחול על הקודש. אבל מה רבי ישמעאל יעשה עם הפסוק בחריש ובקציר תשבות? רבי ישמעאל יגיד, יש מצווה בתורה שצריך ללכת לחרוש? יש איזה מקום שאם אתה הולך וחורש, אתה עושה מצווה? לא. כן, יישוב הארץ. לא, אין, התורה לא אומרת לך לחרוש. אין מצווה לחרוש. תביא קרבן, תנחית, אתה יושב בארץ ישראל. מצידי תשען על החולות. מי שאמר לך לישן דווקא על זה? הכי תבוא אל הארץ. זה שם כתוב. תעתם בארץ. וכי תבוא. כן. כן, הוא פה... איך כתוב שם... מה? מה השאלה? כבוד היחיד, אני אמשיך, אז תגיד. תתן דווקא. ובתים טובים, תבנה וישבת ורם לבביך ושכחת את השם אלוהיך. כן, אתה רואה, כשבונים בתים טובים, בנים זה, אז זה... ורם לבביך ושכחת את השם אלוהיך. חייב? התורה אומרת ככה. חייב? כן. אז למה כבודו בונים בית? תן לי לגמור. ורם לבביך ושכחת את השם אלוהיך. מטבע הדברים שזה ככה. כשאדם בונה בתים, בניינים, אז הוא שוכח את הקדוש ברוך הוא. כי כשאדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז הוא צריך להגיע כמה שיותר כנוע. יגור באוהל. שער הכניעה. יפה. שער הכניעה. איתנו הוא יתגאי עכשיו. סוכח ברמקול. בתים טובים תבנה וישבת ורם לבביך. בן אדם אמור להגיע לרם לבביך. וגם יש לו יותר מדי כסף, זה היינו. נכון. זה בן אדם שיש לו יותר מדי. אז יש פעמים, יש אנשים, היו אנשים, אנשים בודדים, אבל אנשים שהם כל הזמן נותנים, נותנים, שהם מרגישים שהכסף הזה הוא פיקדון אצלהם, זה לא שלהם, אז טוב, אז בן אדם הזה באמת יכול להרגיש את הקדוש ברוך הוא. אבל בן אדם שהוא כל הזמן מגדל את עצמו ודואג רק לעצמו ולא לאחרים, אז באמת, הוא לא יכול להרגיש קרבת השם בכלל. זה גם טבעי, אומרים גם כמעט זה בין שכיר לבין עצמאי, ששכיר יותר, הוא אומר, הבעיה נותן לי משכורת, הוא לא מרגיש כל כך. הוא עצמאי, פתאום הוא מתפלל לבורא עולם, תן לי פרנסה, תן לי זה יותר ראשונה. יפה. אז טוב, אז נחזור לרבי ישמעאל. רבי ישמעאל אומר, כשם שחריש זה רשות, אין שום מקום, אין שום מצווה לעשות חרישה, אז כך גם קציר זה רשות. ומה הנפקמינה? נפקמינה שכמו שחריש לא דוחה שבת, אתה לא יכול לחרוש בשבת, כי אין מצווה לחרוש, אז כך גם לקצור, אסור לקצור בשבת. אולי תגיד, אני אקצור יעשה מזה חלה, יביא לכהן ככה הפרשת חלה וזה, יביא לו בעשרות, מה זה משנה? אבל הקציר עצמו זה רשות חוץ מקציר העומר. איך הוא עומד החוץ הזה? קציר העומר, מה? כי התורה אמרה בחריש ובקציר. אז זאת אומרת, דווקא קציר שהוא דוגיה דחריש, דווקא קציר שהוא כמו חריש רשות, הוא לא דוחה שבת. בחריש ובקציר תשבות, במה אני אומר לך לשבות בקציר שהוא כמו חריש? כמו שהחריש רשות, אז כך גם הקציר רשות. אבל יצא קציר העומר שהוא מצווה, והוא דוחה אפילו שבת. אם פסח היה יוצא ביום חמישי בלילה, מוצאי פסח, מוצאי יום טוב ראשון של פסח, שבת. היה יוצא בליל שבת. ליל שבת היו יוצאים שלוחי בדים, הולכים לשדות ליד ירושלים, מבעוד יום, לפני פסח, לפני החג, היו מכינים שם את כל השיבולים, אלומות אלומות, וכשהיה מגיע ליל שבת, שזה מוצאי יום טוב ראשון של פסח, היה לוקח מגל, והיה מרים אותו בקול גדול. מגל זה? אומרים לו, הן! מגל זה שלוש פעמים, הן! באה השמש, כן, באה השמש, היי, קצור, קצור, שבת היום? למה?
שבת, כן, שבת היום. למה שלוש פעמים? שכל מצווה... מה אומרים שלוש פעמים? לחזק את הדבר. בבית עושים לא? גם בכל חמירה, גם בכל חמירה די כביר. בבית עושים לא? שלוש פעמים. גם בשביל הבית עושים, בשביל הצדוקים האלו שהם היו אומרים שזה לא דוחה שבת. אז אנחנו אומרים, כן, דוחה שבת. זאת אומרת שכל מצווה, כל מצווה שזמנה קבוע, אז דוחה שבת. כמו למשל, ברית מילה, דוחה שבת. איך מותר לעשות ברית מילה בשבת? הרי אתה עושה חבורה, זה דם. זה מלאכה דאורייתא. בן אדם שיעשה כזה דבר, כשאין מצווה, כמו למשל תינוק, שזה לא היום השמיני שלו, אסור לעשות ברית בשבת. גם אם יש ספק. אפילו מצווה. או ספק, ספק מתי נולד. כן, בכל המקרים האלו, אפילו שהוא יעשה מצווה, זה מצווה באה בעבירה, זה עבירה לעשות את זה בשבת. כמו שאתה עושה חבורה בשבת, חובל בשבת, אסור לעשות את זה. אבל כשזה זמנו, אז מצווה. מצווה, כל הקורבנות שהיו מקריבים בבית המקדש, היו מקריבים אפילו בשבת. למה? זמנם קבוע. הזמן שלו קבוע. אבל למשל, בן אדם שרוצה להקריב קורבן שלמים, בא לבית המקדש, אומר להם, בשבת, אני רוצה להקריב קורבן. אני אומר לו, מה אתה בכלל עם כבש לפה? תגיד לו, אתה... לך תדע אם אתה לא צריך להביא לפה איזה קורבן, בגלל שאתה עשית הוצאה מרשות לרשות, אני לא יודע מה. אסור להקריב קורבנות בשבת. לא מקריבים נדרים ונדבות, סתם קורבנות בשבת. רק קורבן שהתורה חייבה אותך, שהזמן שלו קבוע. או שזה הזמן שלו. קציר העומר לא מפקר? קציר העומר? למה? לא, לא משל הקדש. העומר לא מפקר? לא, לא משל הפקר. גם משל הפקר? אם גם אני לא יודע. אם לא משל הפקר, אז חייב חריש. של הקדש? למה? אם זה לא מהפקר, אז חייב חריש. אני זוכר שהיה איזה דין בגמרא שם. למה חריש? כי לא יצמח, אין לי שתזרע, אין לי שתחרוש. מבקש ממישהו. לא, אין מצוות חרישה... אין מצוות לחרוש. לא, אבל בגלל שהקציר זה לא מן ההפקר, אז אתה חייב לחרוש במזרוע. אז חיוב החריש גם כן בשבי. כן, אבל זה לא מותר עליו דווקא. זה לא דווקא על בעל השדה הזאת. לא מצאו בקרוב, מביאים מן הרחוק, לא מצאו יותר קרוב. יש שם איזה דין שם, שזה כתוב שם? זה במשנה, במסכת מנחות. לא, אבל זה במסכת שם. טוב, בכל אופן. אבל בכל אופן זה... לחרוש אין מצווה. השלם זה הפקר או לא הפקר? לא הפקר, הם לא זוכרו לי שזה הפקר. איך יהיה שדות, שדה ככה שצומחת כל כך יפה וזה הפקר? מאיפה יבוא? גם בשביעית. לא השמיעי, לא משמיעי, כל שנה. זה לא הפקר, אבל החריש הוא לא מצווה. חייב חריש, אם לא יהיה לך אז... אתה עושה חריש, איך אמר לך לחרוש בשבת? לא בשביעית אני מדבר. לא, אנחנו מדברים עכשיו על רבי ישמעאל. רבי ישמעאל אומר שמהפסוק לומדים שעל קציר של העומר, שקוצרים אותו כל שנה, זה דוחה שבת. מאיפה רבי ישמעאל לומד את זה? מהפסוק בחריש ובקציר תשבות. באיזה קציר התורה אומרת לך לשבות? דווקא בקציר שהוא כמו חריש, שהוא רשות. אתה רוצה לקצור? תקצור. אתה לא רוצה? אל תקצור. אין לך מצווה מהתורה לקצור. למה אתה קוצר? כי אני זרעתי. אם אני לא אקצור, אני אפסיד את כל התבואה. בסדר, תקצור לבריאות, אבל אתה לא יכול לדחות שבת בשביל זה. אבל קציר כזה שהתורה ציוותה אותך לדחות שבת, שהתורה ציוותה אותך שזה מצווה, אז זה דוחה גם שבת. אז זה מה חריש רשות, אף קציר רשות. יצא קציר העומר שהוא מצווה, זה רבי ישמעאל, זה המשנה שלנו, משנה ד' בכלל בציון, משנה ה'. שלושה ילדות של שלושה אנשים, הרי אלו מצטרפים וחורשים כל בית שאה בשבילה, וכמה יהיה ביניהם? רבן גבליאל אומר, כדי שיהיה בקה, עובר, או בקלה. בקלה. אנחנו היינו עלולים לחשוב, אם יש שלושה ילדות של שלושה אנשים. אז הייתי אומר, היות וכל אילן הוא בפני עצמו, הוא שייך למישהו, רובן שמעון לוי, אז אולי הם לא מצטרפים, ויהיה אסור לחרוש את כל המצאה בשבילם. בא התנא, ככה מפרש הרמב״ם, לכן בא התנא ואומר, שלושה ילדות של שלושה אנשים, הרי אלו מצטרפים. אפילו הילדות של אנשים, והקרקע של מישהו, זה לא, הקרקע פה היא לא של מישהו מ... שאחד מהם בעל האילנות. למה שלא יצפו? אף על פי כן מותר. למה שלא יצפו? זה בגלל שאנחנו הרי אומרים שכל מה שצריך, אסור שיהיה ניכר שאתה חורש לצורך השנה השביעית. ואם השלושה האילנות האלו הם של שלושה אנשים, והקרקע שייכת גם כן לעוד מישהו, אז אולי זה היה נראה
שהוא עושה את זה בשביל השדה שלו. בא על השדה, עכשיו חורש. למה אתה חורש? ממש מעניין אותו שלזה יהיה כיכר גדולה של 60 מלא באיטלקי. מה זה מעניין אותו? הוא רוצה את השדה שלו. אולי הוא רוצה שבשנה השביעית השדה שלו תשמור על עצמה. ככה הייתי חושב. אולי נגיד שזה לא מצטרף. בא הטלב ואומר לו, יש פה שלושה אילנות, שהשלושה אילנות האלו עושים כל אחד, או שלושתם יחד, תלוי במחלוקת שכבר למדנו, עושה כיכר גדולה של 60 מלא באיטלקי, מותר לחרוש את כל האילנות, את כל הביצה בשבילה. עכשיו, זה כלל שאנחנו צריכים לדעת, מה שהטלב בא ללמד אותנו עכשיו, כשאנחנו אומרים ששלושה אילנות שעושים, אז חורשים את כל הביצה בשבילה. מה, גם אם הם נטועים ככה אחד ליד השני, אחד, שתיים, שלוש? לא. אם הם נטועים אחד ליד השני צמודים, אז הם לא יונקים מכל הביצה. אפילו שעושים. אפילו אם יעשו. כל אחד. כל אחד. כל אחד יעשה כפול. זה לא משנה. צריך שהם יהיו נטועים במרחק אחד מהשני. כמה? כמה? שם. רבן גמליאל אומר, כדי שיהיה הבקר עובר בקל אב. זאת אומרת... עכשיו תורי מה אמר עכשיו. מה? לא, אבל יש לו את העצים, יש לו הכל, מה? ענפים. מה זה בקר? 400. משהו חורש מה? 400, אומר רבן עובדיה. בלי זה, פחות מכאן, העצים האלו לדילול קיימה, למעקר. זה עוקרים אותם, הם לא שמים. ואז לא חורשים כל הביצה בשביל אילנות שבאמת ככה עומדים לעקירה. אסור לחרוש את כל הביצה אם הם בפחות. כל מה שמותר זה רק בתנאי שהאילנות הם נטועים במרחק מסוים, במרחק הזה של כמלוא הבקר וחילב. משנה ור. בכבוד. עשר נטיעות מפוזרות בתוך ביצה, חורשים כל ביצה בשבילן. עד ראש השנה. היו עשויות שורה ומוקפות, עטרה, אין חורשים להם, אין לה לצרכה. כן. עד עכשיו דיברנו על אילנות זקנים, באים בימים. דיברנו על אילנות. עכשיו המשנה הולכת לדון על נטיעות. מתי זה נקרא נטיעה, מתי זה נקרא אילן? זה במשנה ח', המשנה תגלה לנו. אבל עכשיו, עד עכשיו למדנו שאם יש שלושה אילנות שהם גדולים וכל אחד עושה כיכר גדולה של 60 מנה באיטלקי, אז מותר לחרוש את כל הביצה בשבילם. בא התנא ואומר, אם יש נטיעות, לא אילנות, נטיעות הן צעירות, הנטיעה היא קטנה יותר מאשר האילן, אז אם יש 10 נטיעות שהן מפוזרות בתוך השטח הזה של הביצה, 50 אמה על 50 אמה, 25 מטר על 25 מטר, אז מותר לחרוש את כל הביצה בשבילם, עד ראש השנה. למה? כי אם לא תחרוש אותם, לא תחרוש את הביצה, אז הן חלשות מאוד. הן חלשות והן עלולות להתקלקל. אז לכן מותר לחרוש את כל הביצה בשבילם. אבל אם בתנאי, כל זה בתנאי שהן מפוזרות בתוך ביצה. אבל אם הן היו עשויות שורה, ככה, כמו חומה, אחד ליד השני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, או שהן מוקפות עטרה. מוקפות עטרה זה בצורה של קשת. ככה, אחד ליד השני אבל, אז אין חורשים להם אלא לצורכם. רק לצורכם, לידם אתה תחרוש, אבל לא את כל הביצה. ולמה? כמו שאמרנו, בגלל שכשהם נטועים אחד ליד השני, אז הם יונקים רק מהמקום הזה, הם לא יונקים מכל השדה. אז אין שום תועלת במה שאתה חורש להם את כל הביצה. בכבוד, גילי, שנה זין. הנטיות והדילו, אם מצטרפים לתוך ביצה, רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל 10 דילויים בביצה חורשים. כל ביצה עד ראש השנה. יפה מאוד. אז במשנה הקודמת למדנו 10 נטיעות, 10 נטיעות, אז מותר לך לחרוש את כל הביצה בשבילה. עכשיו התנא בא ואומר, יש גם כן דלועים. כאן מה שכתוב דלועים, רבנו עמדיה מברטנורא אומר, מדובר בדלעת יוונית. דלעת יוונית, אז היא לא דלעת רגילה שלנו, אלא כמו שיח שהוא מתפשט. אז אם יש נטיעות ודלועים, יש נגיד 6 נטיעות. 6 נטיעות של ענבים מפוזר בתוך הביצה. ובביצה יש עוד 4 דלועים, 4 שיחים של דלועים,
אז זה נקרא כמו 10 נטיעות, ואם מותר לחבוש את כל הביצה בשבילה. שיהיה הפוך. עכשיו, ברבנו עובדיה, יפה, אתה שואל טוב, רבנו עובדיה מביא את שני התנאים. תנאי ראשון, צריך שיהיה דלעת יוונית. זה דלעת שהיא שיח יותר מאשר הדלעת הרגילה שלנו. הדלעת הרגילה שלנו, כמה שהיא מתפשטת, זה עדיין לא כמו הדלעת היוונית. זאת אומרת שצריך שתהיה דלעת יוונית בשביל שיצטרף לנטיעות. זה התנאי הראשון. ותנאי שני, צריך שיהיה יותר הרבה נטיעות מאשר דלעת. זאת אומרת, צריך שיהיה הרוב נטיעות. 6 נטיעות ו-4 דלועים. או 7 נטיעות ו-3. אבל לא הפוך. לא הפוך, אם יהיה הפוך לא טוב. רוב אני קבל את זה. רוב זה 6-4. מי משווה? אבל, לא יודע. רוב, צריך רוב, 6-4. מה אמרנו רוב, אז שווה לא. אבל ברמב"ן, הרמב"ם לא הזכיר את שני התנאים האלה. לא שצריך שיהיה דלעת יוונית, בדבריו ממש מה אפילו איזה דלעת רגילה, וגם לא שיהיה רוב דלעת, רוב נטיעות. לא אמר. אמר דלועים, נטיעות, מצטרפים. מה שמה אפילו 5-5, אפילו 3-8, לא יודע. 9-1 גם. מה? גם 9-1. בפשטות, אם הוא לא מחלק, אז בפשטות ככה זה... לא רק דלעת. מה? לא רק דלעת. אתה שומע. למה רק דלעת? אמרתי דלעת יוונית. למה? בגלל שהיא מתפשטת. אז כשחונשים את כל הביצה בשבילם, אז יש לה תועלת. אבל שיח שהוא לא מתפשט, אלא הוא מתמקד במקום שלו, אז אין לו תועלת ממה שתחרוש את כל הביצה בשבילו. גם ירק יש לו תועלת. מה? גם ירק אחר יש לו תועלת. אבל הוא לא מתפשט, אז אין לו... במקום שלו תחרוש. אבל לא... לא את כל הזה, כן, לא... עוד פעם את כל השטח מלא. והמשנה האחרונה, עד מתי נקראו אבנר, רוצה לקרוא? חבוד האור. ומוציא חליפים, מטפח ולמטה כנטיעה, מטפח ולמעלה כאילן, דברי רבי שמעון. כן מאוד. אז הנה כאן אנחנו נפרש מה זה נטיעות, מה זה נטיעות ומה זה אילן. אז יש לנו כאן כמה דעות. רבי אלעזר בן עזריה, בוא נראה מילה להגיד לנו אחר כך את הדעות בעל פה. רבי אלעזר בן עזריה, ברוך, תחשוב על פרס. רבי אלעזר בן עזריה אומר, עד שיחולו. מה זה עד שיחולו? עד שהפירות של האילן הזה יצאו לחולין. מתי הפירות האלה יצאו לחולין? הרי 3 שנים עורלה. 3 שנים יהיה לכם ערלים, לא יאכל. בשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים להשם, ובשנה החמישית מותר לאכול כרגיל. אז רבי אלעזר בן עזריה אומר עד שיחולו. בירושלמי כתוב, רבי עובדיה בבר תנורא מביא את זה, עד שיחולו, הכוונה, עד השנה הרביעית שיהיה אפשר לחלל. ואם לא תחלל בשנה הרביעית, אז תצטרך לחכות עד השנה החמישית. אז זאת אומרת... אם הוא לא חילל בשנה הרביעית... לא חיללת את הפירות בשנה הרביעית, אז אין על זה שם של אילן, ואז אני צריך לחכות... אם למשל יהיה פה שנת השמיטה, לפני שנת השמיטה, אני רוצה לדעת אם זה נקרא, יש על זה שם של אילן או אין על זה שם של אילן? אין על זה, אם לא חיללת את הפירות, אין על זה שם של אילן, צריך לחכות לשנה החמישית. רק בשנה החמישית יהיה על זה שם של אילן. הגר"א פה בשנות אליהו, הוא אומר, אני לא מבין, מה זה קשור? מה זה קשור לחרישה? הרי אנחנו אומרים שהאילן... למה מותר לחרוש את כל הביצה בשבילו? בגלל שהוא יונק מכל הביצה. אז מה זה מעניין את האילן אם אתה פדית את הפירות או לא פדית את הפירות? זה ממש מעניין את השורשים של האילן. מה זה קשור? שורשים מתרחקים, כי אם היית כבר אילן של החמישים... אז מה זה קשור אם פדית את הפירות או לא פדית? נגיד בשנה הרביעית פדיתי את הפירות, אתה אומר, טוב, זהו, מהיום זה נקרא אילן. ואם לא, לא, זה לא נקרא אילן. חכה לשנה הבאה. מה זה קשור? זה נקרא אילן או לא נקרא אילן?
זה הגרא פה בשנות אליהו. ומה שפירשו המפרשים הוא פירוש רבנו עובדיה. דפירש עד שיחולו הוא עד שיפדו או עד שיעשו חולין מעליהם. אז יש כאן, כתוב בסוגריים, הוא טעות גדול. אני לא יודע מי סגר את זה בסוגריים. אבל כתוב קשה. וכי מה חילוק יש כשיפדה אותו, אז זה לא נקרא נטיעה. ואין החרישה מועיל לו. ובאים לב, יהיה מועיל. מה זה קשור? הפדיון לחרישה. איך אתה תופר את זה אחד בשני? והפדיון תלוי בנטייה, לא איך בין. הפדיון תלוי אבל לקרוא לזה, לקרוא לזה אילן או לא לקרוא לזה אילן. זה, הגר"א אומר, קשה מאוד. טוב, אז זו דעה ראשונה של רבי אלעזר בן עזריה. ממתי הוא נקרא אילן? מהשנה הרביעית, אם הוא פדה, ואם הוא לא פדה, מהשנה החמישית. זו הדעה הראשונה, רבי אלעזר בן עזריה, זה א', אלעזר בן עזריה, זה הראשון. רבי יהושע אומר, בת שבע שנים. כל פחות משבע שנים זה עדיין נקרא נטיעה. ורבי עקיבא אומר, נטיעה כשמה. נטיעה כשמה, רבנו עובדיה מביא שני פירושים. או תוך שנה ראשונה, בשנה הראשונה זה נקרא נטיעה, או פירוש שני, כל זמן שאנשים קוראים לזה נטיעה, לא יודע כמה זמן. כל זמן שאנשים קוראים לזה נטיעה, זה נקרא נטיעה. ברגע שהתחילו לקרוא לזה אילן, האילן יהיה חולה, יעשו לו שינוי השם. מנטיעה יקראו לו אילן, יקראו לו אילן. אז מאז תדע לך, מותר לחרוש כל בית שיער בשביל העם. שלוש דעות. רבי אלעזר, רבי יהושע ורבי עקיבא. אילן שנגמם והוציא חליפין, הוציא גידולים, אז מי טפח הוא למטה? אם זה פחות מטפח, אז הוא נידון כנטיעה. ואז רק אם יהיה 10 נטיעות כאלו, 10 נטיעות כאלו, אז יהיה מותר לחרוש את כל הבית שיער. אבל מי טפח הוא למעלה? כאילן, דברי רבי שמעון. נראה את הסוף לפרשת שבוע.